שלום חברים, אז האם האנשים נמשכים ואוהבים ומעריצים אנשים שהם מתנהגים כמו שהם אותנטיים, שהם לא מנסים להעמיד פנים? האם אנשים נמשכים לאנשים שהם מי שהם, זאת אומרת שהם לא מנסים למצוא חן בעיני אחרים, שהם מתנהגים כשהולכים אחרי האמת של עצמם? האם אנשים נמשכים לאנשים כאלה? ושאלה נוספת מהצד השני, אם אתה תתנהג כמו האמת שלך, תלך עם האמת שלך, תהיה מי שאתה, האם אנשים יאהבו אותך יותר או פחות? והתשובה היא שאין קשר בין אם אתה הולך עם האמת שלך ואתה מי שאתה, לבין אם אנשים אוהבים אותך או לא, ואני אסביר את הסיפור. ב-99.999%, תקשיבו טוב, אנשים אוהבים את מי שהם היו רוצים להיות כמו. זאת אומרת, אם יש מישהו שרוצה שיהיה לו כסף, הוא יאהב אנשים עשירים. אם בחורה רוצה לראות טוב, היא תאהב בחורות יפות. אם גבר רוצה להיות מפורסם, נגיד גבר רוצה שיאהבו אותו, אז הוא יאהב דוגמנית, כי אוהבים את הדוגמנית. אם בן אדם רוצה להיות מפורסם, הוא יאהב אנשים מפורסמים. אם בן אדם רוצה להיות חכם, הוא יאהב אנשים חכמים. ואם בן אדם רוצה להרגיש בנוח עם עצמו ורוצה לעשות מה שבא לו בלי לדפוק חשבון לאחרים, את מי הוא יאהב? את מי שמתנהג שעושה מה שבא לו ולא דופק חשבון לאחרים. אז אני אסביר שוב. אם יש בן אדם בחיים האלה שמרגיש שהוא לא שלם עם עצמו, שהוא מנסה למצוא חן בעיני אחרים, שהוא לא שלם עם עצמו, שהוא לא מי שהוא רוצה להיות, אז מה הוא רוצה להיות בעצם? הוא רוצה להיות בן אדם שעושה מה שבא לו, בן אדם שלא דופק חשבון לאחרים. אז בן אדם כזה, את מי הוא יעריך? הוא יעריך בן אדם אחר שעושה מה שבא לו. הבן אדם הזה, שהוא מרגיש שהוא לא מספיק עושה מה שבא לו, שהוא מנסה למצוא חן בעיני החברה. הוא רוצה להיות בן אדם שעושה מה שבא לו, שלא דופק חשבון לאחרים. ולכן הוא, הבן אדם הזה, יעריך בן אדם אחר, אם הוא המעריץ, יחשוב שהנערץ, שהבן אדם הזה פה, משדר שכאילו הוא עושה מה שבא לו, והוא עושה מה שבא לו, והוא נאמן לעצמו, וכל מיני קשקושים וסיפורים. אז הבן אדם הזה יעריך את הבן אדם הזה, לא בגלל שהבן אדם הזה עושה מה שבא לו, זה לא הסיבה, זה בגלל שהבן אדם הזה, המעריך, רוצה להיות כמו הבן אדם השני. זאת אומרת, שאם הבן אדם הזה, נגיד, לא ירצה, יהיה שלם עם עצמו, וירגיש שהוא לא מנסה לרצות אחרים, יכול להיות שהוא בכלל יבוז, הוא לא יעריץ ולא יעריך את הבן אדם הזה שכאילו הוא עושה מה שבא לו, כי לעשות מה שבא לך זה לא בהכרח טוב. יכול להיות בן אדם אולי שעושה מה שבא לו ולכן הוא פוגע באחרים, הוא עושה מה שבא לו ולכן הוא מקלל אחרים, אני לא יודע מה הוא עושה. אבל בכל מקרה, מה שאני אומר חברים, המודל, מה שגורם לאנשים להעריך אותך, להעריץ אותך, לאהוב אותך, מה שגורם לך להריץ אנשים, להריך אנשים, לאהוב אנשים, ברוב ככל המקרים, אצל רוב ככל האנשים, זה שהבן אדם רוצה להיות כמו הבן אדם שאותו הוא אוהב, מעריך, מעריץ. אתה רוצה להיות כמו הבן אדם שאותו אתה אוהב. ככה זה עובד. אם אתה אוהב מישהו, תשאל את עצמך, מה אני רוצה להיות כמו. זה הסיבה שאתה אוהב אותו, כי למה זה עובד, זה עוד סיבה. אבל בכל מקרה, מה שהבנו זה, שלהיות מי שאתה, זה יגרום לאנשים, ולשדר שאתה מי שאתה, זה יגרום לאנשים שרוצים להיות כמוך, להעריץ אותך. זאת אומרת, אם יש אנשים שמרגישים שהם לא כמו מי שהם היו רוצים להיות, אז הם יעריכו אותך כי הם רוצים להיות כמוך, הם רוצים להיות כמוך שאתה עושה מה שזה נראה שאתה עושה מה שבא לך. אבל זה כשעצמו, שבן אדם עושה מה שבא לו, זה לא בהכרח תכונה שמושכת אנשים. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לגרום לאנשים להריץ אותך, מה לעשות כדי שיעריצו אותי, איך להיות נערץ, איך לגרום לאנשים לאהוב אותך, למה אנשים מעריצים, האם להיות מי שאתה, לא להיות מי שאתה, להעמיד פנים, לא להעמיד פנים, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוספה, שיהיה בהצלחה.